יצאנו היום מזאת חנוכת המזבח, אור נרות החנוכה עדיין מרצד בעינינו ומאיר לנו באור יקרות את הדרך שבה נפסע בשבוע הזה. מזאת חנוכת המזבח ברוח הגבורה היהודית לזאת חנוכת הממשלה היהודית, הציונית, הלאומית שתקום בהמשך השבוע בעזרת השם. אני רוצה לומר לחבריי לקואליציה, היו נכונים לרעם התותחים של קץ הדמוקרטיה ולאבני הבליסטראות בדמות ממשלה מסוכנת, חשוכה, קיצונית ועוד שלל ביטויי הנדסת תודעה וסתימת פיות. היו נכונים, אל תיראו ואל תחתו. הלא, גם אם ייכון שלום במשמרתנו, יגור כאן זאב עם כבש, נחטט חרבותינו לעיתים וחניתותינו למזמרות, נשב איש תחת גפנו ותחת תאנתו על שפת נהרות של יין, חלב ודבש, כל ענות חלושה ימשיך להישמע כאן. למה? כי טובת הארץ הזו לא מעניינת את חייליו של לפיד. אלו שכמעט מכרו את המדינה לאחים המוסלמים, שחילקו כספים קואליציוניים וג'ובים לכל המקורבים, שניסו להעביר כאן חוקים אנטי-דמוקרטיים, כמו הגבלת כהונה, ביטול חזקת חפות של נאשם ופגיעה בזכות לבחור ולהיבחר, ממשלת מיעוט שתתפזר רק ברוב של 80 חברי כנסת, סתימת פיות ברשתות, דריסת אופוזיציה שלא הייתה כדוגמתה, הסכם כניעה מול חיזבאללה תוך רמיסת הכנסת ועוד ועוד. אותם אלו יבואו עכשיו, יצקצקו בלשונם הצבועה, ירימו גבות לשמיים, יעקמו מולנו את פרצופם ויטיפו לנו מוסר? אתם תטיפו לנו מוסר? אז שיצקצקו, שירימו גבה, שיעקמו. לא נמנע מהם לעשות צחוק מעצמם, אבל זה גם לא ימנע מאיתנו לפעול למען מדינת ישראל כפי שהציבור דרש בקלפי, כפי שאנחנו מוצאים לנכון. בעזרת השם, אדוני יושב הראש, נאשר כאן את התשתית להקמת הממשלה ונביא את מדינת ישראל לשחר של יום חדש.